זה שיר פרידה. זהו, יום אחרון של פינוי. כל השבוע הזה הייתי פה לפנות חפצים שיש להם איזשהו ערך סנטימנטלי או אחר. היום הוצאתי את הפסנתר, מקווה שיצילו אותו. כל היתר זה אתגר בלשחרר אחיזה. הנטייה שלנו לאחז כי חפצים הם חלק מאיתנו, אספנו אותם, הם שלנו, הם מוכרים, נותן ביטחון כלשהו. אבל להוריד רגע את האחיזה הזאת, משחרר מאוד. אז היום אני בהקלה מסיים את השלב הזה. תכף יהיה פה תהליך הריסה, כבר השופל פה, והתמונות הבאות כנראה תהיינה של שלד. אז זהו, נגמר השלב הזה ונכנסת לשלב של בנייה. קודם כל אני אנוח קצת, וזהו, ולהיכנס לשלב של בנייה של סך הכל בית שיהיה אותו דבר, על אותה מסגרת, אבל בכל זאת יהיה שונה, ואני סקרנית לראות מה יצא ממנו, איך אני ארגיש בו. מקווה שהאמונה תפיח בו רוח חיים חדשה, בנימת ערך החיים. אז מקווה לראות אתכם בסרטונים הבאים. להשתמע.